כן? מה זה? זה בן שם וואן. מה זה בן שם וואן? זה אותו הלגה הראשון שבנינו, פיתוח בעצם, אני יכול להגיד, של כולנו ביחד. רגע, זה זז. כן, כן, זה נוסע. זה אותו הלגה הראשון. אישה, מה יש לך להגיד על אותו הלגה הראשון? שזה מדהים, מיש, תגיד. מדהים. כן. וזה המהנדס? אני גאה. רבצ'יק, בוא תראה את אותו הלגו הראשון, רבצ'יק. בוא תראה. זה נוסע באמת, עם מנוע. האוטו נוסע עם מנוע, בוא תראה. בוא תראה, אתה לא טעים. זה נוסע. זה נוסע, רבצ'יק. זה נוסע, בובי. כן, זה נוסע. אתה רואה? למטה יש לו, תראה. למטה המנוע, מסובב את הגלגל, ועכשיו הציר חזק בתוך הגלגל, כי שמתי גפרור כזה כאן, שתוקע אותו חזק ולא נותן לציר לצאת מהגלגל, לא כמו הפלסטלינה, שאז הציר בעצם מסתובב בתוך הפלסטלינה. זה נוסע. הוא צריך לתקן את הציר.